אנחנו יודעים, אבל מביא איזה... קוראים לו סטיב ג'ובס. תודה רבה לך, מאיה. תודה. ואנחנו... עכשיו אני לא מורכז כבר דקות ארוכות, בגלל הטרטר, זה טרטר טונה שם? כן. תביא רגע, אני רוצה לשנייה לשוחח עם הטרטר. שלום לאורי, אורי לוי. בוקר טוב. ואנחנו מדברים איתך, אתה בעצם שף מחתרתי, אני חייב לקרוא לזה כך. גם מזלג, עזוב. כי זה פופ-אפ, גם מזלג, בבקשה. בעצם אתה... הקיק שלך, הצורת עבודה שלך זה שאתה מגיע לאיזשהו מקום, פותח מסעדה, מאכיל אנשים, סוגר אותם מיד וממשיך מחפש את המקום הבא. שנייה רגע, לא לצלם אותי בבקשה, אני רוצה לאכול? כן, אז עכשיו... תודה. לא לצלם אותי? אז בוא תסביר לנו מה זה נקרא שף פופ-אפ, זה נקרא... מסעדת פופ-אפ. מסעדת פופ-אפ, מה זה אומר? בדיוק. מה אתם מופיעים ומה עושים? אני בא מתחום המסעדנות, 12 שנה עבדתי בכל העולם. החלטתי, לפני שנה טסתי לניו יורק, הייתי עם איזה חברה, פתאום היא קיבלה אס-אמס, היא כולה התלהבה, אמרתי לה, מה קרה? היא אומרת, אני מחר הולכת להופעה. אמרתי לה, שאיזה הופעה? איזה הופעה ג'אז מחתרתית, שמקבלים יום לפני את המיקום שלה, ורק המספר המוזמנים יודע איפה המקום הולך להיות. כאילו, אם אתה עובר ברחוב, אתה בחיים לא תדע. אז אמרתי, למה לא נעשה את זה עם מסעדנות בארץ? התחלתי עם זה לפני תקופה. כלומר, אין איזה פטנט כזה בעולם, זאת אומרת, זה אתה בעצם הרעיון הזה. אני חשבתי שאני הגאון. חשבתי, באמת, הלכתי איזה שבועות שאני הגאון. אבל בשנות ה-2000 התחילו עם זה בלונדון, ומיד אחרי זה זה עבר לניו יורק, ונוצר איזה בס נורא נורא מגניב עקב זה. ואז אמרתי, למה שלא נביא את זה לארץ? אז פותחים מסעדה לערב אחד. לערב אחד. למשל, עשית את זה בשוק הכרמל, נכון? עשינו באיזה מקום קטן בשוק הכרמל, שזה היה מין ניסיון. איך ידעו אותם 20 משנה? פלא אוזן. איך? פלא אוזן. אוקיי. תשמע, אני בא מתחום האוכל ומתחום היין. אז כאילו, הרבה אנשים בסדר, שקשורים... בסדר, אז לת... פתחת לערב אחד, הייתה הצלחה גדולה, אני מתאר. הייתה הצלחה מאוד... ואז סגרת את זה. ואז סגרתי. זה נורא, נורא אידיוטי. למה? אם זה מצליח... זה לא נכון. בוא נהיה טיפה יותר פרקטיים. אני לא חושב. כדי שאתה תוכל להחזיר עצמך את ההשקעה שעשית, אתה גם חייב שזה יהיה טיפה יותר יקר. כלומר, זה לא רק ליודעי דבר, אלא גם למי שיכול להרשות לעצמו לשלם. נכון, קודם כל זה... אני לא גובה הרבה כסף. למשל, ארוחה האחרונה ביום שבת שעבר, לקחתי את הסלון של אייל שני, מוצאי שבת, היו כמעט 160 איש. הסלון שהיה איזה מסעדה שנקראת הסלון של אייל השני? הסלון זה מקום. כן. אוקיי. אוקיי. היו 160 איש, שילמו 200 שקל לתשע מנות, שאם היו מורחים למסעדה אחרת, היו משלמים כפול 3 או כפול 4. אז החוויה היא... היא נורא מגניבה, כל פעם זה קונספט אחר, פעם אחת זה... אבל מה ההבדל בין, אם אתה עושה את זה למשל בסלון, של אייל השני, מה ההבדל בין זה לבין שף אורח? זאת אומרת, בעצם באת ו... אתה לא יודע, אתה לא יודע לאיזה אווירה אתה מגיע, אתה לא יודע איזה אוכל אתה הולך לקבל. מבחינת הלקוח. מבחינת הלקוח. כן, אוקיי. אתה לא יודע מה יהיה, אתה בא... איזה אוכל עשית בשוק, למשל? בשוק? בשוק, את האמת, זה היה משהו מגניב, זה היה סיגר טלה, עם חלקי פנים בפנים. אז זה סיגר טלה? כן, זה הסיגר טלה עם קצת אריסה ויוגורט. תן בי, זה עדיין מגניב. יכול להביא את הסיגר טלה? תקבל את הסיגר טלה. זה בהמשך לדיאטת הנשיא, אז כאן יש לנו דיאטת מעבר. תאמר לי בבקשה, כשאתה אומר אווירה, תן לנו דוגמאות של שינוי באווירה. כלומר, אתה שף. איך אתה קובע אווירה מלבד סוגי האוכל? אבא שלי היה מסעדן עוד משנת 89, אז כאילו חייתי את הבית של אוכל. אנחנו מכירים את המסעדה שלו? סליחה. אבא שלי היה לנו מסעדה, מאפייה בארצות הברית, אחר כך היה לנו מסעדה הודית ברמת גן, טבון בומביי. אוקיי. ואני פתאום הלכתי לתחום אחר, כאילו הייתי בצרפת 3.5 שנים, קצת יוון, קצת גואטמלה. מה אתה מביא באווירה למסעדה? למשל, בסלון הבאנו די-ג'יי והבאנו איזה טיפה טוויסט אתני. שאנשים, הסבב הראשון משבע עד תשע היה כזה רגוע, אנשים טיפה יותר מבוגרים. תגיד, פה הבאת למין איזה חתיכת בשר שפשוט שכחת לבשל אותה משהו, נכון? כן, לא, רציתי להראות האיכות. מדניה דלישס, אני קונה ממנה את הבשר, שזה נחשב מדניה מאוד מאוד יוקרתית ובשר מדהים. טוב, בואו לא נעשה פרסום בסידור. אני רוצה לשאול אותך שאלה האחרונה, אתה גם עושה את זה בבתים של משפחות, של אנשים פרטיים? אני מבשל... אתה מודיע להם לפני שאתה מגיע? הגעתי, מישהו בבית. אני מבשל ארוחות פרטיות לאוכלוסייה מסוימת בארץ, כי החלטתי שאני לא רוצה לעבוד יותר בשביל אף אחד. אני רוצה לבנות את עצמי מלמטה עד למעלה. איפה הארוחה הבאה שלך במסעדת פופ-אפ הזאת? ב-27 ליולי, זה התאריך הבא. איפה? נו, באמת, באמת. זה... תיכנס בפייסבוק, ל-The Secret Place Restaurant, אתה תראה כל העדכונים שם, כל הדברים שם. אוקיי, 27 ליולי. ליולי. המון תודה שבאת אלינו. תודה לך. אגב, אני קיבלתי מכתב מפייסבוק, אתה יודע? כן, אוי, באמת. קיבלתי מכתב שהם מתנצלים שפרטיותי נגזלה, ושני אנשים נחשפו ל...
כלומר, אתה בין אלה שהפרטים שלהם נחשפו לזה, והם כבר יודעים להגיד לך כמה אנשים ראו את זה. יכול לקבל כסף? יכול להיות, יכול להיות, אנחנו נדבר על זה. חברים, תודה שהייתם איתנו הבוקר, אנחנו ב-9 בדיוק נהיה בקו הידידות, עם אנשי הקרן לידידות, מחר ב-6:25 בדיוק. אורלי ואני נתייצב כאן לשירותכם. אחרינו סדר יום חדש עם אילן נחשון ואקי אבני. כוכב, אני היום, היום יש לי זמן אחרי הצהריים ואני אענה ללא מעט שאלות שלכם בפייסבוק. נתראה שם, תודה על הצפייה, ביי.